כן, אמא, תגידי לי עוד הפעם מההתחלה. תגידי את זה. يا ريت تعز العدين جنة الأوطان يا من رسولي إلى صنعاء ذا الحلوة جو الصبر قالنا يا ذا الملك حاضر نمشي نطلع من أجلك وناخذ ري من السلطان عقم وأمثل عمادي ذيك الليلة ويوم ثاني على القيتان في جبلة ويوم ثالث إلى المنزل رح الرحلة ما عاد تقولوا بهذا يا بني عباس قالوا كلامك وشورك يا شديد الباس نطلع من أجلك وناخذ ري من السلطان ما الذي لي ردع حيفا نقي والظان ما تدعي ما صالون לא. זה סון מקבסי יפה, יישר כוח אמא. هيا وين القرش اللي؟ הוא בפנים. أذنب أذنب איך אתה לא, אתה מחשיב כן, אני שולחת את זה אליי, ואני כבר שם את זה במחשב. ואני יכול לצלוב את זה כבר על הדיסק ולשלוח לאחי. כן. מה שלום יונתן? בסדר. עוד בלנות יד? הוא התחתן, לא? יונתן התחתן פעם שלישית. כן, זהו, זה יכול להיות התחתן. הוא בלי הנאה. טעם הרבה נשים. מרבה נשים. מרבה הנכסים. מרבה דאגות. لا بل ولا ماشي شلون ركبوا من كل واحد بس وهذا خليه يصحى يتحتم בשביל טעום. זה מה שאמרתי לו. זה מה שאני אומר לו. תטעם, לא אכפת לך, תמשיך טוב. כן, טוב. בן כמה הוא עכשיו? 56. אמא. תקראת זקנה, هذا قد بتسكوني. אתה יליד פה או יליד תימן? אני פה. איפה יליד תימן? היא לא עלתה עם מפחת בתימן, לא? לא, אני ערבי בתימן. צבי בתימן. צבי. אז מה, צבי בן 70? בן 60? 57, 8. רץ לו, הכל רץ. הכל מקננו. אז למה אתה עוד לא משחקנו? אני? סבבה. מספיק פעם אחת. כולם אותו טעם. עכשיו. מספיק פעם אחת, כולם אותו טעם. עכשיו זה לעצמי. כמו הפרסי, אותם הגרעינים, אחד מספיק. בסדר. למה? לא צריך. בשביל מה? צריך. תאמין לי, אני מאמין בזה שאתה